שלום לכל המאזינים, שמי דניאל עשור. אני רוצה להתייחס לשאלה שנשאלה על ידי מספר מאזינים בקשר להתקפה כביכול גדולי ישראל. אנחנו לא מתקיפים גדולי ישראל ולא את הפסקים שלהם, אין לנו ספק שהפסקים שלהם הם פסקים אמיתיים לאור הנתונים שניתנו להם, כי אין לדיין אלא מה שהן עברות. אנחנו מערערים על האינשי דלא מעלו שהעבירו אינפורמציה שגויה והובילו בצורה מניפולטיבית את גדולי ישראל למשגה. לכן בוודאי אנחנו לא מערערים על גדולי ישראל, מערערים על כך שניתנה להם אינפורמציה שגויה. וכמובן שמה שאנחנו אומרים בעצם זה שמאוד קשה לגדול לבוא ולומר לאנשים שעומדים מולו שהם אולי רבנים בעלי מעמד, אבל הם מתוקשרים עם פוליטיקאים, עם אנשי ממסד, ומחויבים לממסד. איך אומרים, אותם אנשים, אנשי החצר הללו, עליהם אני מדבר על הסביבה שסובבת את הרב שמעבירה אינפורמציה שגויה או שמסננים את האינפורמציה ולא מאפשרים לשני הצדדים להישמע כראוי, ועל כך אנחנו מערערים. ברור שהפסקים לא יצאו כדי קבאי וכדי קיאות בסופו של דבר. רק בואו נזכור גם את מה שאמרת כמו המסכת סוטה, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, זה מה שיקרה באחרית הימים. אין לנו, מה זה אלא? וכי לא כתוב האמינו בשם משה עבדו? כתוב האמינו בשם משה עבדו, אז יש לנו גם את משה עבדו. התשובה היא, אלא על אבינו שבשמיים. באחרית הימים יקרה מצב שהאמת תהיה נהדרת. מה הפשט נהדרת? יש גדולי ישראל, מה זאת אומרת? הפשט הוא שהאמת נהדרת לא בגלל גדולי ישראל, אלא שיתאו את גדולי ישראל ומתאים אותם. ומי שמטעה את גדולי ישראל ייתן על זה את הדין. לא גדולי ישראל הם האשמים פה. הם גם אם הם מנסים לשמוע צד שני, מעבירים להם צד שני מאוד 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 חלשלוש ולא ראוי, וכמה פעמים ניסינו להיכנס, ושלחתי כמה פעמים משלחות שלא נכנסו ונדחו על הסף. לכן אין לי ספק שפסק ההלכה של גדולי ישראל ללכת להתחסן לאור מה הנתונים שהם קיבלו היא נכונה. אני לא מערער מבחינה הלכתית, אבל צריך לדעת, עשה לך רב והסתלק מן הספק שיש ספק. לנו אין ספק שניתנה אינפורמציה במרמה, אינפורמציה שגויה, אינפורמציה על ידי אנשים אינשי דלא מעלו לגדולי ישראל, ועל כן לאור הפסקים, לאור הנתונים שניתנו לפניהם, הם פסקו את הפסק של כן ללכת להתחסן. אבל הנתונים באופן, הנתונים שניתנו לפני גדולי ישראל, על האקסיומה הזו אני מערער, ואני טוען שלא ניתנו להם כל הצדדים, ולא הצד שכנגד החיסונים לא הובהר כהלכה לגדולי ישראל, ובוודאי לא באופן הראוי, ולכן הם הגיעו למסקנות שהם הגיעו. ואין לי, אני לא מערער על מסקנותיהם, ולא על צדיקותם, ולא על ישרותם, ולא על כשרותם, אלא על פשוט מאוד, אין עדיין אלא מה שהן עברות. אבל האם באמת צריך להתחסן או לא? לדעתי, בוודאי שאסור להתחסן בפיקוח נפש גמור של כלל ישראל. אילו האינפורמציה האמיתית הייתה מובאת לפני גדולי ישראל, הם היו ודאי פוסקים כמוני. ואין לי ספק ש... אני מעריך ומעריץ את כל גדולי ישראל, ואין לי ספק שאני אפר לרגלם, ואני לא מדבר על זה, מדובר על חקר המציאות, לא מדובר על שקלא וטריא הלכתית. בכל שקלא וטריא הלכתית צריך לפסוק מותם, אבל שריא וטריא הלכתית שמבוססת על מציאות שגויה, בוודאי תוביל גם לפסק שגוי. ולכן אני אומר עוד פעם, צריך לדעת, שכאן, במקרה הזה, שוודאי לנו, שוודאי לנו שהאינפורמציה שניתנה לגדולי ישראל היא שגויה על ידי אנשים מגמתיים במשרד הבריאות הישראלי, שאיננו דואג לבריאות הציבור, כלל וכלל, אלא מונחי אג'נדה 21, מונחי אג'נדה 2030, מונחי אג'נדה של
ה-HWO, כן, משרד הבריאות העולמי, שהם נתונים תחת האומות המאוחדות ותחת האג'נדה של האומות המאוחדות, שידוע לנו מספרים וידוע לנו מהצהרות מפורשות על גבי במה ועל ידי מסמכים שלמים. לכן אנחנו בוודאות, וגם יותר מזה, אנחנו יכולים לראות את חברת פייזר ואת הרקורד שלה, את החוסר נאמנות מההיסטוריה ואת התביעות המשפטיות כנגדה ואת הפשעים שהיא ביצעה לפני כן. אנחנו צריכים לזכור שגם ב-1939, תקופת מלחמת העולם השנייה, ערב פרוץ השואה, פרוץ מלחמת העולם השנייה, היו הרבה אנשים שטענו שתפרוץ שואה ויש מחנות והולכים להשמיד אותנו, ולא שמעו את קולם. גדולי ישראל לא יצאו בפסק שבאמת עומד לתחולל שואה. אנשים הלכו כרצון לטבח. גם זה קרה, וגם זה היה רצון השם. אבל אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו כדי להציל את כלל ישראל. והדבר הוא בנפשנו. אנחנו רואים היום שואה לנגד עינינו. ומדובר פה בפיקוח נפש של כלל ישראל. ובעניינים מהסוג הזה, וכשקשורים למציאות ולחקר המציאות, הרבנים עצמם הם לא חוקרי המציאות, הם נסמכים על. ואם בתקופת המגפה הספרדית, אז היה נידון הלכתי, האם מותר להיכנס למעט סכנה כדי, של חיסונים, כדי להינצל מסכנה גדולה, בסופו של דבר פסקו שכן, אז בדורנו זה כבר לא שייך, מכיוון שהסכנה הגדולה היא החיסונים, והסכנה הקטנה היא הקורונה, כיוון שאין מגפה, אלא יש מגפה תקשורתית, ויש פה תרמית והונאה ציבורית, ועלינו לזכור זאת.